שני האחים הראשונים בדברי ימי עולם, קין והבל. פסוק מאוד מעניין ומופלא, יש בבראשית פרק ד'. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו. אי הבל אחיך, עונה קין, לא ידעתי. השומר אחי אנוכי. השם אומר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. הפסוק הראשון שהזכרתי הוא די מוזר. ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בי אותם בשדה. מה אמר קין להבל? לא כתוב. אף לא מילה אחת. חכמים התלבטו קשות מה הייתה השיחה, אם הייתה שיחה שם, שהובילה לרצח הראשון בדברי ימי עולם. על מה הם התווכחו? על חצי העולם? חצי לא מספיק לו? לא. על מה? כנראה שהדיבור לא היה רציני. אמירה של ממש לא הייתה שם. לא היה דו-שיח. לא היה דיאלוג. יכול להיות שהוא רק דיבר איתו דברים כדי למשוך אותו ליציאה מן הבית. ויאמר קין אל הבל אחיו, לא חשוב מה דברים חסרי ערך, חסרי שחר, עד שהגיע איתו אל השדה, באינו רואים לא אבא ולא אמא, ויהי ביותם בשדה. ויקום קין אל הבל אחיו וירגהו. מפה אתה למד, שאם אין דו-שיח, אם אין הידברות, יש אלימות, יש חוסר הבנה. בגלל חוסר תקשורת, ייתכן שהוויכוח, אילו היה מתקיים מילולית, היו מיישרים את ההדורים, היו מגיעים לאיזושהי פשרה, היו מוצאים איזשהו אור בקצה המנהרה האפלה. אבל אם אין הידברות של ממש, עובדה שהתורה לא הקטישה מילה אחת למה אמר קין להבל, התוצאה הייתה, במקום שהמילים תדברנה, הידיים דיברו. ויקום קין אל הבל אחיו וירגהו. עשיית דין לאדם לעצמו. אדם שעושה דין לעצמו והוא לגמרי לא יכול להיות אובייקטיבי. בלי עדים, בלי התראה, בלי בית דין אצלנו, בדיני נפשות, על פי דין תורה, רק עשרים ושלושה רשאים לדון. סנהדרין קטנה, כך זה נקרא במקורותינו. פחות מ-23 דיינים מומחים, אסור להם בכלל לעסוק בדיני נפשות גם כלפי עבריינים. לכן אין זה פלא שהלא תרצח בעשרת הדיברות אצלנו כל כך בולט, עד כדי כך שאפילו לבני נוח שיצאו מן התיבה, עוד לא מעמד הר סיני. עוד לא קבלת התורה, עוד אין בכלל עם יהודי, זה לא שייך לעם ישראל, זה שייך לאנושות, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מה כתוב שם לשבע מצוות בני נוח? שופך דם האדם, באדם דמוי שפך, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. לנו בהיסטוריה שלנו לא היו כמעט תופעות של רצח יהודי. בידי אחיו אל העבריינות של הדורות האחרונים. מאז הרצח בגן מאיר אחרי השואה של אדם מעורער בנפשו ועד לרצח ראש הממשלה יצחק רבין, זכרו לברכה, התופעה הזאת מאוד מאוד נדירה בדברי ימי עם עולם. זה מזכיר במשהו את רצח גדליה בן אחיקם. בידי ישמעאל בנתניה, שמו היה ישמעאל אבל היה יהודי, הוא רצח את מנהיג שארית הפליטה בארץ לאחר גלות בבל וחורבן בית ראשון, אז ועד היום הזה קבעו במקורותינו הלכה, תענית צום גדליה בג' בתשרי. יומיים אחרי ראש השנה, למרות שכעבור שבוע בדיוק חל יום צום הכיפורים, וממילא כולנו חייבים לצום. לא היססו חכמים לקבוע את יום רציחתו של גדליה בן אחיקם ליום של תענית. ולכן אנו עם שחייב לחזור ולשנן במסגרת עשרת הדיברות ותרי"ג המצוות, את הדיבר הזה, לא תעמוד על דם רעך, לא תרצח. התוכנית משודרת בחסות